אז היי לכם שוב סרטון מספר 3 שמצולם לחלוטין באותו יום ובאותם רגעים, אבל אני החלטתי שאני עושה אותם כרגע קצרים. מה זה החלטתי? זה פשוט קורה. אז באמת סרטון קודם השארתי לכם איזשהו טיזינג אפילו בלי להתכוון. פשוט הרגשתי שכזה לקראת הסוף בא לי לומר משהו, ובפועל זה יכול להיות סרטון בפני עצמו. אז באמת היום או מתי שתשמעו את זה, אנחנו בסרטון הזה נתעסק בסימנים מהיקום, סימני מלאכים, ונדבר רגע על המקום הזה שהופך תלוי ופחות סומך על עצמו. מעניין מה קדם למה. אז אני קודם כל אספר לכם, קוראים לי הילה בן ברוך, אני מתקשרת, זה מה שאני עושה בחיי. אני מעבירה חניכות ומעבירה ידע ומידעים מהעליונים אל עבר התחתונים, תחתונים כלומר האדמה, ואני בעיקר מדייקת לאנשים את הדרך בתחום של אהבה עצמית וערך עצמי, שזה בעצם כל המסע שלי, אני פשוט מעבירה אותו אליכם. אני ממש חושבת שיש משמעות מאוד גדולה לחוויה שלנו כאן, ושהחוויה הכי גדולה שעברנו פה בגוף היא החוויה, וואו, סרטון הקודם אמרתי שאני לא נושמת, אז אני אדאג לנשום. היא בעצם החוויה שבאנו להעביר כאן. אז אם יש משהו שעברתי בחיים האלה, זה ככה להכיר בערך שלי, זה ללמוד לאהוב את עצמי, ומה שהסתכנו את זה גם בסרטון הראשון, זה בעצם ההסכמה להיות מושלמת ושלמה, אבל לא מושלמת מתוך פרפקציוניזם, אלא מהמקום שמבין שנולדתי מושלמת. אני רואה שעכשיו ככה אני מתחילה להסתנבר מהשמש, אז אני אולי אעבור בהמשך, אבל אני מתייחסת, כמו שאמרתי, לכל מה שקורה בהוויה ברגע הזה, וככה אני יוצרת את הסרטונים האלה. החלטתי שזה מביא אותי באופן הכי מדויק שיש, וזה השאיפה שלי, וזה הרצון שלי. אז באמת, כמו שאמרתי, היום אנחנו נתעסק בסימנים שלנו מהיקום. אחד הדברים כמתקשרת, ואני אספר קצת על החוויה שלי, אני מתקשרת מאז ומתמיד. הייתי ילדה קצת אאוטסיידרית, הייתי חייזרי כזה חמוד שהוא אאוטסיידר, הוא קיבל ככה הרבה חוויות חברתיות לא פשוטות. אני כאילו עברתי חוויות חברתיות ממש אפילו קשות, אפשר לומר. עברתי בריונות, עברתי המון אלימות. זה אלימות ככה שליוותה אותי ממש, אפשר לומר, חיים שלמים, עד שבאיזשהו גיל, סביב גיל 22-23, הייתה לי התפכחות. וההתפכחות הייתה שבעצם הבנתי שהמפתח עבור כל החיים שלי, עבור כל מה שחוויתי, עבור כל מה שעברתי, הוא אהבה עצמית, שזה הדבר שבעצם לא היה לי, לא הכרתי, לא חונכתי עליו, זה בטוח, והחוויה שלי הייתה בעצם של אלימות שהתבטאה בחוץ, אבל בגלל שאנחנו ככה מתקדמים ומדברים בשפות של שיקופים, אז עם הזמן הבנתי שהאלימות שאני רואה בחוץ היא למעשה האלימות שאני מביעה כלפי עצמי. אז באמת כשגיליתי את זה, נפתח לי ככה כל עולם התקשור בצורה יותר מודעת, והתחלתי פשוט לעבור חוויות סביב כל הנושא של אהבה עצמית, של ערך עצמי, של תפיסת העצמי. ובגלל שאמרתי שאני אדבר בסרטון הזה על הסימנים מהיקום, אז אני רוצה רגע לדבר על מספרי מלאכים, על השעות, על הדקות, על זה שמסתכלים כזה, מה הוא אמר לי, מה היא אמרה, מה הוא עושה, אוי זה בטח סימן, אוי ראיתי נוצה, אוי ראיתי 11-11. עכשיו, הכל נכון, היקום בהחלט מדבר איתנו. העניין שהיקום מדבר איתנו 24/7, כל הזמן, במיליארד דרכים, באמת בדרכים שאולי אפילו אנחנו לא שמים לב אליהם. אבל הורגלנו, יחד בעולמות הרוח בתודעה, להתייחס בעיקר למספרים, להתייחס בעיקר לנוצות, לדברים ככה יותר בולטים. ואני שמתי לב שברגעים שבהם אני מרגישה ערך עצמי נמוך, שזה כלי עבורכם גם, תשימו לב, כשאני מרגישה ערך עצמי נמוך, אני מחפשת את האישורים שלי מבחוץ. כשזה קורה, אני נהיית ממש באובססיה על מספרים, על אותיות, על מה פוגש אותי בחוץ, על מה אני רואה. ואני מתחילה לפעול מתוך המקום של, אוי רגע, הסרטון היה על 11-11, זה בטח אומר שהוא מדויק. אוי רגע, הסרטון, הנוצה הזאת, פתאום ראיתי אותה, היא בשחור לבן, זה בטח אומר שאני חצי בחיים שלי. מתחילה להיות הרבה יותר באובססיה כלפי הסימנים החיצוניים. עכשיו, אני שמתי לב שכשאני הרבה יותר באובססיה לסימנים החיצוניים, זה הסימן שלי
לחזור פנימה, כי זה אומר שאני התרחקתי. זה אומר שאני פשוט שמה את כל משקל החוויה של החיים שלי בחוץ. בחוץ, אוי, זה נפל, זה אומר סימן ככה וככה, אוי, הנוצה הזאת בצבע ורוד, זה אומר עליי ככה וככה, אוי, רגע, הוא שלח לי הודעה ב-12:12, אז זה בטח ממש ממש מדויק מה שהוא אומר. וברגעים האלה, זה ממש הסימן שלי, ואני מזמינה אתכם לקחת את זה כסימן גם עבורכם, לראות שבעצם התרחקתם מעצמכם. בעצם השלחתם עלה בחוץ, ושכחתם מי האוטוריטה של החיים, מי באמת הקובע והבורא בחיים שלכם, וזרקתם את זה החוצה. זה באמת הייתה החוויה שלי, ומהיום ובכללי, בוא נאמר בסביב השנתיים האחרונות, זה ממש הסימן שלי, ממש יש לי כאילו קיו בראש, ואני לא אומרת, לפעמים אני קולטת את זה בזמן, לפעמים אני קולטת את זה אחרי שבוע, פתאום אני אומרת, רגע, מה קורה אחרי 3 ימים, אחרי יומיים, אבל זה ממש הפך להיות הסימן שלי. הילה, את יותר מדי בחוץ, מה קורה בפנים? וכשאני מגלה את זה, וכשאני מזהה שאני יותר מדי בחוץ, וששכחתי מה קורה בפנים, אני פשוט מתחילה לעשות תנועה שהיא חזרה פנימה. כי זה לא משנה כמה זמן הסרטון היה, וזה לא משנה באיזה שעה הוא שלח את ההודעה, זה לא משנה. מה שמשנה זה החוויה שלי בפנים. ואם לצורך העניין, לדוגמה, מישהו שלח לי, למרות שאני מקווה שזה לא קורה לאף אחד, אבל מישהו שלח לי איזו הודעה נבזית בשעה 11:11, אז מה זה אומר שהוא צודק? כאילו זה אומר שכל מה שהוא כתב בהודעה זה תקין, זה בסדר? לא. מעניין שאני אומרת את זה, אבל אוקיי, סבבה, אני פשוט נותנת למה שרוצה לעבור. אבל מה שאני באמת רוצה להזמין אתכם פה, זה לשים לב מתי אתם יותר מדי בחוץ, ויותר מדי נשענים על הבחוץ, ובעצם פחות ופחות ופחות סומכים על עצמכם. ודקה אחת אני רוצה לעשות הפסקת שתייה. אז חזרתי. אז באמת, אני רוצה שממש תיקחו מהסרטון הזה, את זה שזה פשוט יהיה הקיו שלכם. הקיו שלכם והסימן שאומר שהתרחקתם מעצמכם. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להיעזר בזה. כי לפעמים זה ממש כיף וממש נחמד, וכזה עושים איזה משהו כיפי, ואז פתאום 11:11, או פתאום 16:16, ופתאום זה יכול להיות לגמרי משובים מהיקום. אז אני לא מזמינה פה ולא אומרת פה להתעלם מזה, לא. אלא לשים לב, כשזה הופך להיות ברמה שהיא אובססיבית, והיא ככה כל הזמן, אתם רק מסתכלים על מה הוא אמר ובאיזה שעה, או מה קרה לי ואז ראיתי נוצה ורודה, וזה הופך להיות משהו שהוא כל הזמן התעסקות שלכם בבחוץ. אני רוצה שתיקחו מהסרטון הזה שזה יהיה הקיו שלכם לשוב פנימה, לשוב הביתה, לשוב לעצמכם, בין אם זה בנשימה, כמו שתרגלנו בסרטון השני, בין אם זה ברגע השנייה מה קורה איתי, בין אם זה בחיבור לילדה או לילד הפנימיים. פשוט ככה תבחינו, תהיו בערנות, תשימו לב, ותחזרו פנימה, תחזרו לבית שלכם. אז הסימנים מהיקום הם נהדרים, הם נפלאים, הם מדייקים אותנו, הם מכווינים אותנו, אבל כשזה באובססיה, זה בעצם אומר לנו, התרחקנו מעצמנו. זהו, זה בגדול. אתם מוזמנים ככה לשתף אותי איך החוויה שלכם הייתה מהסרטון, אם לקחתם ממנו את הכלי הזה, ואם תעזרו בו ותשתמשו בו. אני מחכה ממש לקבל מכם תגובות ולשמוע מכם. וזהו, אתם מוזמנים ככה גם לעקוב ולפנות ולהיעזר. ואני אשמח לדייק לכם את הדרך ולתת השראה. אני שמה כוונה שככה הסרטון הזה יהיה ויפגוש את האנשים המדויקים ביותר, בזמן המדויק ביותר, ושזה יהיה לטובתכם הגבוהה ביותר תמיד. אמן. יום מהמם ונפלא, והנה אני מסיימת את הסרטון בשעה שהיא לא מושלמת. 10:38.